הם ממשיכים ומעניינים אותי עם כל הדברים שסיפרתי עליהם, והם מונעים ממני גם להתקלח, לתפקד, להחליף בגדים, לאכול. מונעים ממני לעשות כל דבר בעצם, וגם עושים לי גירוי כל הזמן על הפנים עם הקרינה הנחותה שלהם. הם בשעה 19:39, אפריל, חודש אפריל, ינואר, מרץ, אפריל, אני חושב. אז זוכר כבר שהשני לחודש, יימח שמם ושם זכרם, פסח ביום רביעי. בהמשך לכל מה שסיפרתי בכל הפסחים שהיו בכל 6 השנים האחרונות, ככה הם עינו אותי לרעתם. וגם בזמן שחלף בין לבין.